חסדי השם יתברך עלינו, אנחנו כבר בימי השובבים, והימים האלה ימים קדושים, ימים חשובים מאוד לעם ישראל, לכפר את כל העוונות, וזה די יוצא בחפיפה למה שאנחנו עוסקים בו בשבועות האחרונים, בכל עניין סדר התיקונים של האדם אשר יעשה אותם וחי, ועל ידי ככה הקדוש ברוך הוא יראה את ההשתדלות העצומה שהוא עושה, שהוא ממעט את חלבו ודמו, ועל ידי זה יחפר לו וימחוק לו את העוונות עם החלב והדם שהוא הקריב. וכבר הזכרתי הרבה פעמים בשיעורים האחרונים שכל התעניות האלה הם יצאו מבית מדרשו של רבנו הארי, והוא לא חשב על מספרים באופן אקראי, אלא את הכל הוא קיבל ממטיפת הדרכייה. רק זה קצת קשה לעשות אפילו את התיקון הראשון. התיקון הראשון שבדרך כלל עושים בימי השובבים זה הפד. פד תעניות, שזה 84 תעניות על האבון הזה הידוע, אפילו תעצום את כל ימי השובבים זה לא יספיק לך. כי ימי השובבים כמה זה? שמות בעירה בו בשלח יתרו משפטים, תרומה תצווה השנה, כמה שבועות זה? שמונה. שמונה כפול שישה ימים, כי שבת אי אפשר לצום. בוא נוריד, כמה? 48. תוריד עוד ראש חודש שיש שם באמצע. נגיד היומיים, נכון, זה כי זה יומיים יש לך? 46. אתה לא תספיק, גם אם תצום את כל השובבים לא תספיק, לגמור רק את התיקון הראשון. אז מה תעשה? לכן, יש את החידוש הזה שרבנו הארי מביא על הרצף של תעניות. האמת שלעשות את זה היום זה קשה מאוד, למרות שאני מכיר הרבה אנשים שעושים את זה, לא בקלות, אבל עדיין עושים את זה, שאם צם יומיים רצוף, אז זה כמובן 27, אם צם שלושה ימים רצוף, זה 40. אז ממילא יש לך 40, עכשיו זה חייב להיות רצוף, זאת אומרת, זה לא שתעשה שלושה ימים השבוע, ואז תגיד, שבוע הבא אני אעשה עוד שלושה ימים, אז יש לי 80, ואז נשאר לי סינגל עם שלושה, מה זה סינגל עם פיצוחים, סינגל עם שלושה. זה לא יעבוד ככה, זה צריך להיות אותו שבוע רצוף. אז איך עושים? אתה צם שלושה ימים, יש אומרים ממוצאי שבת צריך לצום. אז אם אתה צם ממוצאי שבת, עד יום שני נגיד בערב, אז יוצא לך שזה נקרא בעצם ליל שלישי, אז יש לך יומיים זה 27. יום שלישי אתה לא עושה צום, עד אתה מקבל את הצום בבוקר עד לפני שקיעה, אוכל לפני שקיעה, זה לא עולה צום, אבל זה עולה לו לרצופים. ואז יום רביעי הוא מתחיל עוד הפעם בבוקר שלושה ימים, יש מציאות לעשות דבר כזה, מי שירצה יותר בפרוטרוט ייגש אל האישית, אני אסביר לו. אני חושב שזה די קשה לעשות את הדברים האלה, והיום אנשים עושים את זה, רבנו הארי כותב יום אחד זה יום אחד, יומיים רצוף זה 27, שלושה זה 40 וזהו. אין ברבנו הארי תענית הפסקה, מה שאתם רואים שכאלה חסידים ואנשי מעשה עושים תענית הפסקה משבת לשבת, היינו מההבדלה עד, הבדלה הם לא אוכלים, הם עושים הבדלה עוד לפני. וזה גם שאלה, מה אם תגיד לי לא לאכול מוצאי שבת כדי להתחיל את התעניות במוצאי שבת, לעשות תעניות מוצאי שבת ומפסיד סעודה רביעית. סעודה רביעית יש לה מעלה גדולה, הרחתי בה בשו"ת מרכבות תרגמן בחלק ג' בסימן י"ב באור החיים, והבאתי את הגר"א, הגר"א כותב שאשתו עשתה תענית הפסקה. תראה מה זה, אישה עשתה תענית הפסקה. זה היה פעם כאלה נשים קדושות, היום אני לא יודע אם רבנים מגיעים למדרגות של האישה של הגר"א, טוב אבל זה האישה של הגר"א. אז בערכים כנראה שהאישה של הגר"א היא יותר גדולה מרבנים של הדור הזה. אבל היא הייתה עושה תענית הפסקה ובא אליה הגאון מווילנה והעיר אותה בלילה, היא ממוצאי שבת היא קיבלה, ואמר לה, תדעי לך שעד יום שלישי זה רק לכפר את מה שלא עשית סעודה רביעית. אז כדאי לך שתתעוררי ותצאי עכשיו נטילת ידיים שברית התענית שלך. אז כמובן סעודה רביעית היא לא חובה, והערכתי בזה גם, ודיברנו על זה באריכות, ותמנו על האחרונים שכתבו שהיא חובה, ועוד תמנו על אותם אחרונים שכתבו שהזוהר אומר שמי שלא יעשה סעודה רביעית, כאילו לא עשה סעודה שלישית, שאין כזה זוהר, וחלקתי על הרבה אחרונים שכתבו את זה, ואחרי זה אני לא רוצה להזכיר את השמות של האחרונים, כי זה סתם יעורר תסיסה, ואחר כך הם גם ירוצו לאחרונים שחיים שכתבו את זה, ואז הם יקומו עליי ויגידו, איך אמרת את זה? אז תביאו. עד עכשיו כמה זמן עבר מאז השיעור הזה? שלוש שנים כבר עבר. ועד עכשיו לא הביאו לי את הזוהר הזה. שמי שלא עשה סעודה רביעית, לא עשה סעודה שלישית, כמובן דברים לא כתובים בזוהר, ולא מצאתי ועברתי על הזוהר כמה וכמה פעמים, ולא מצאתי את זה בזוהר. אבל על כל פנים, אתה רואה מכאן, שגם שסעודה רביעית היא לא חובה מעיקר הדין, וגם ברבותינו הראשונים אנחנו לא מוצאים, בין הריטווה ומסכת שבת קוף יוטט, בין בגברה בברכות בתוספות,
הראשות במסכת ברכות, וככה מובא גם במסכת פסחים, הראש במסכת פסחים. כולם כתבו שסעודה הרביעית היא לא חובה, אבל אתה רואה שהגאון מווילנה כותב, הגם שהיא לא חובה, תראה איזה מעלה משמעותית יש לה, שעד יום שלישי רק לחפר בתענית את מה שהיא ביטלה את סעודה רביעית. בכלל אני רק רוצה להעיר הערה חשובה לכל מי שלומד קבלה בכלל, שבקבלה אנחנו לא מסתכלים מה דאורייתא, מה דרבנן, מה מנהג, ואומרים זה חשוב מזה. בפשט זה באמת ככה, בפשט דאורייתא דוחה רבנן, ורבנן הוא דוחה מנהגים באלמה, אבל בקבלה זה לא עובד ככה. אני אתן לכם דוגמה קלאסית, אחת וממנה תקישו להכל. קריאת שמה של קורבנות היא הרבה יותר גדולה מאשר קריאת שמה של ערבית. לפי הקבלה ככה. לא רוצה להסביר לכם את כל הסוגיה, אבל ככה זה עובד. קריאת שמה של קורבנות הרבה יותר גדולה. כך כותב רבנו יוסף חיים, תמה עליו רבנו עובדיה יוסף. איך לא? וגם אני חושב שכולכם הייתם צריכים לתמוע את התמיעה הזאת לפני הרב עובדיה יוסף. הליכות עולם, ככה הוא שואל, איך זה יכול להיות? אבל קריאת שמה של ערבית דאורייתא. וקריאת שמה של קורבנות היא אפילו לא דרבנן. היא רק מנהג. הקריאת שמה של קורבנות. אז איך יבוא המנהג, המנהג הזה, איך יבוא ויהיה יותר גדול מהקריאת שמה דאורייתא, הלא כתוב בשוכבך ובקומך. אז גמרא דרשה, גמרא יהודה עמוד ב' למטה מסכת ברכות, בשעה שבני אדם יושנים, בשעה שבני אדם קמים. תימא גדולה, תימא גדולה, ככה הוא נשאר בצריך עיון. אבל מי שבאמת לומד קבלה יודע שבעומק הדברים זה לא ככה. הקריאת שמה של קורבנות היא מדרגה הרבה יותר גבוהה מאשר הקריאת שמה של ערבית, למרות שזה דאורייתא וזה במנהג. בכל מקרה, מה שמכאן יצא, מה יעשה בן אדם שמתחיל את התעניות האלה במוצאי שבת? הרי הוא מפסיד סעודה רביעית. אז המנהג של המקובלים היה לעשות, להוציא את השבת עוד לפני שיוצא את השבת. איך עושים את זה? אז מרן כותב בסימן רש צדיק, כמובן אני לא אומר את זה הלכה למעשה, כל אחד ישאל את הרב שלו מה שיעשה, ואנחנו מדברים פה על דרך העולם, דרך המקובלים, איך היו נוהגים שרוצים לעשות, אין תענית הפסקה, אין מי שרוצה להתחיל לעשות שלושה ימים רצופים. אז הוא רוצה להתחיל את זה ממוצאי שבת, אז מה יעשה? מסתכלים מתי פלג המנחה. ערבית, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, בן אדם שהודיעו לו שמת לא מת בשבת, מה הוא יעשה? הוא חייב בתפילות או לא חייב בתפילות? מת לא מת בשבת. הוא עונן, אבל הוא חייב בתפילות או לא? חייב כל התפילות, ברור שכן. מה זאת אומרת? אז מה אם הוא עונן? אין אבלות בשבת בפרסיה. אז נכון שהוא עונן, הוא חייב בכל התפילות, אפילו שמת לא מת. יצא השבת ומיד הוא פטור. אז מה היו נוהגים לעשות? כדי לא להפסיד אותו את הערבית של מוצאי שבת, וזה ערבית של מוצאי שבת, לא חבל על התפילות האלה, ואם יקברו את אבא שלו רק מחרת בבוקר, הוא הפסיד גם כן את ההבדלה, הוא הפסיד את הערבית, ואם יקברו אותו בצהריים מחר, הוא הפסיד גם שחרית, גם ברכות קריאת שמה, הפסיד את הכל בקיצור. אז מה עושים? מה עושים? מסתכלים מתי זה פלאג. פלאג זה שעה ורבע קודם סוף היום. סוף היום מחלוקת מה זה. אז אני לא אכנס לכל הסוגיה, כי זו סוגיה מאוד סבוכה בהלכה, אבל שעה וחצי אפשר להסתכל, שעה ורבע אפשר להסתכל בכל הלוחות, מתי זה פלאג המנחה. מפלאג המנחה, שזה שעה ורבע קודם סוף היום, כבר אפשר להתפלל ערבית. אתם תראו שבמוסיוף, בשעה 3:30, ביום שישי, כל הימים הם מתפללים, לא רק לשבת. תמיד 3:30 כבר ערבית. ככה זה. אז עכשיו, מה הם עושים? הם מתפללים מהפלאג. אז אם הוא מתפלל מהפלאג, עדיין זה שבת. יש לך עוד שעה וחצי עד השקיע, שעה ורבע עד השקיע. שעה וחצי עד צאת הכוכבים. אבל זה פלאג. אז מהפלאג הוא מתפלל ערבית, ערבית של מוצאי שבת. עדיין זה שבת, עוד לא הייתה שקיעה. אבל מותר להתפלל ערבית. ואז הוא הרוויח את התפילת ערבית הזאת. עכשיו הוא צריך גם הבדלה. מה יעשה הבדלה? הדליק נר? מה הדליק נר? אסור. עושה את כל ההבדלה בלי אש. בלי אש. מוצאי השבת, איך שיוצא את השבת, הוא נכנס לאבלותו. הוא לא יכול לברך על מאורי האש, אז הפסיד את הברכה הזאת, אלא אם כן, בזה כבר יש מחלוקת, אם קברו את אבא שלו מיד במוצאי שבת, האם אחרי שהאבא נקבר, האם הוא עכשיו יכול לברך מאורי האש? הבנתם את השאלה? עונן, כל עוד הוא עונן, אז הוא פטור מכל המצוות כולם. אבל ברגע שהוא נקבר האבא, האם הוא מתחייב במצוות שהוא הפסיד אותם לפני זה? לדוגמה אתן לכם, אדם אכל עכשיו כשהוא עונן, חכם עובדיה כותב שכשהוא היה עונן על הרבנית מרגלית, הוא לא היה אוכל. פשוט שם. עד מתי? עד שקברו אותה.
כדי לא ליהנות מהעולם הזה בלא ברכה. אבל מותר לו, הרי זה הברכה עצמה דרבנן, והם אמרו והם אמרו. הם אמרו שצריך לברך על האוכל, והם אמרו שבמקום שהוא עונן, אסור לו להיות שמח, פיקודי השם ישרים מסמכי לב, אפילו הברכה צריכה לשמח אותו שהוא מברר אק ואביע של הברכה, רפח ניצוצים, כל ברכה הוא מברר רפח ניצוצים. עולים עד לאק, עושים זיווג של אב וסק דאק, כל ברכה שהכל נהיה בדברו, מורה נהם לסמים, בורא מאורי האש, כל מה שהוא עושה, עושה רפח, אז יש לו שמחה שהוא מברר את זה, וזה ניצוצות שלו שהוא חייב לברר אותם, אז הוא משמח, ואבל אסור לו להיות שמח, אז ממילא בגלל שהוא אסור לו להיות שמח, חזל אמרו, כאן אל תברך. כאן נחלקו הפוסקים, האם זה גדר של דחויה או אותרה? האם הוא חייב לברך, רק מה הוא יכול לעשות? הוא עונן. אז ממילא דחו לו את זה, או שחזל הם לא תקנו בכלל ברכה למי שהוא אבל, מי שהוא עונן, הם לא תקנו לו ברכה. ולכן מה נפקא מינה תהיה אם זה גדר של דחויה או אותרה? מה נפקא מינה? אם הוא אכל ברכת המזון, אכל. הביאו לו סנדוויץ', הוא באמת היה רעב, נגיד הוא עשה תענית הפסקה, ופתאום הודיעו לו שאבא שלו מת. על המזל שלו. עכשיו, מה אתה רוצה שהוא יעשה? עוד תענית, הוא לא יכול כבר. עשה 3 ימים כבר, הוא כבר רואה כחולים, אדומים, הוא לא יודע, הוא רואה מלאכים, שדים, הוא לא יכול כבר. אז מה, תגיד לו, עוד להמשיך להתענות? אז הביאו לו בגט. טוב, אבא שלך מת, אבא שלו מת, נפטר. מי אמר לך עכשיו לשבת על בגט 1.5 מטר שוער מים אמבה? לך תיקח לחם, תאכל, תחיה את הנפש שלך, אבל תשב ותתפוס על זה טרמפ. אז גם שזה מותר, הלב לא מתיר, אבל זה מותר, מותר. גמר עכשיו בגט, עכשיו אכל, גמר 1.5 מטר, לא הספיק להגיד שלום עליך רבי, גמר את הכל. עכשיו הוא נמצא, קברו את אבא שלו. עוד לא עבר שיעור כדי עיכול. בוא נגיד שהוא אכל חצי שעה, אחרי חצי שעה קברו את אבא שלו, מהאכילה, אחרי שהוא גמר 1.5 מטר. אף אחד לא מתעכל אצלו 1.5 מטר בגט בחצי שעה. אלא אם כן, הוא באמת ישב בתענית הפסקה, והגוף שלו באמת היה צריך את זה. אבל באופן הכללי זה לוקח זמן. אז ממילא, הוא עדיין עוד לא התעכל האוכל, אז הוא עדיין חייב בברכת המזון. האם אדם שהוא קברו את אבא שלו, ועכשיו כבר אבא שלו, עדיין עוד לא עבר זמן כדי עיכול. האם עכשיו הוא מתחייב את הברכה של ברכת המזון שהוא לא יכל לברך את זה לפני זה, כי אבא שלו היה, אבא שלו עוד לא היה קבור, או שמה הוא לא יכול לברך את זה? אז הנה הנפקא מינה, עם הגדר של המצווה, חזל לא תקנו בכלל ברכה לעונן. אז ממילא, על מה אתה מברך עכשיו ברכת המזון? מראש לא התחייבת בברכת המזון. כאן, אולי ברכת המזון זה קצת טריקי, כי היא מדאורה הייתה. אבל בוא נגיד, עכשיו הוא אכל ברכה שהתחייב נפשות רבות. בסדר? אכל, אני יודע מה, לא, תפוח זה קל מדי. אכל קילו תפוחים. בסדר? אכל קילו תפוחים, אחרי דקה מוציאים את הגופה לבית כברות. הוציאו את הגופה לבית כברות, קברו אותו. בתוך זמן של ברכה האחרונה של נפשות, האם עכשיו הוא מברך בורא נפשות רבות או לא מברך? אם תגיד שחזל, הרי זה הכל מדי רבנן, שחזל אמרו, אתה חייב לברך, רק מה נעשה דארי רביץ עלי, אריה רובץ על הברכה שלך, אתה לא יכול, אתה דחול אותה ברכה הזאת, ממילא כשהאריה הולך מהברכה, כשהארי לא רביץ עלי, הוא מתחייב בברכה ומברך. אבל אם תגיד שחזל בכלל מראש לא תקנו ברכה אחרונה של נפשות למי שהוא עונן, אז ממילא, לא, מה אתה מברך נפשות רבות? מראש לא התחייבת, כי הם תקנו את הברכה, אז הם אמרו והם אמרו. הבנתם את ההבדלים? בוודאי לבטלה, אם זה לא דחויה, אלא זה אוטרה, אם בכלל לא תקנו לו, ברור שזה יהיה ברכה לבטלה. בכל מקרה להלכה ולמעשה, הרב עובדיה כתב שהוא נהג לא לאכול אצל הרבנית מרגלית כשהיא הייתה, הוא לא רצה ליהנות מהעולם הזה, אז הוא לא אכל. למה? כדי שהוא לא ייהנה מהעולם. עכשיו, למה הוא, אם חזל לא תקנו ברכה, אז תאכל משהו שהוא לא מדאורייתא, אל תאכל ברכת המזון שתיכנס למחלוקת הפוסקים. תאכל דברים אחרים. אז הוא לא רצה כי הוא נכנס למחלוקת, אם זה דחויה או אוטרה, ככה היה ירא שמיים. ככה ירא שמיים יעשה. עכשיו, בן אדם עכשיו מת לא מת בשבת. מה יעשה? אז כדי שהוא לא יפסיד את הברכות, הוא מתפלל ערבית מבעוד יום, היינו מפלג,
כל הערבית, עם המכונן הדעת, יש לו שם תחול אנטנו, יש לו הכל, אמא ואינועם אחר כך, יושב בסתר, כל הברכה, אותו דבר, אותו דבר, מוצאי שבת. ואז גומר עושה עלינו לשבח, עושה את כל הברכות של ההבדלה בלי מאורי האש, כי אסור להדליק מאורי האש, אפילו בערב שבת, ספק חשכה, ספק אינה חשכה, אין מעשרים את הזה, אין מדליקים את הנר. למה לא מדליקים את הנר? כי יש לך ספק חשיכה. זה בערב שבת. כל שכן כאן שאתה ודאי עוד לא חשיכה. זה מפלג. אז ממילא מה שאתה צריך לעשות, אתה עושה, בן אדם עושה את ההבדלה בלי. בלי המאורי האש. האם אחר כך, אחרי שיקברו את המת שלו, מותר לו לברך באורי מאורי האש? בדיוק זה מה שהזכרתי. אם זה דחויה או אוטרה. אם זה דחויה, אז יכול להיות שהוא יכול לעשות את זה, כי זה נדחה. אם זה הותרה, הוא לא התחייב בכלל במאורי האש אף פעם במוצאי שבת, כי איך שיצא השבת, או שתאמר שכל הלילה זה החובה שלו. בכל מקרה, מה שעושים המקובלים, שרוצים לעשות תענית הפסקה, מי שרוצה לעשות גם תענית ממוצאי שבת, כדי לא להפסיד את סעודה רביעית, שלפי הגרא יש לה מעלה כל כך נשגבה, והזוהר מעריך בה, והערכתי בה כבר בכתובים ובעל פה, מה שהוא צריך לעשות, זה להתפלל ערבית, הוא לא, אף אחד לא מת חס ושלום, כולם חיים, אבל הוא רוצה לעשות תענית הפסקה, הוא רוצה לעשות התענית של הבבא סאלי, שהיה עושה 81 כאלה, ממוצאי שבת עד הקידוש של שבת. לא יודע איזה מלאכים יכולים לעשות את זה. ממוצאי שבת עד קידוש שבת. לא אומר שהיום אנשים יעשו את זה, למרות שאני מכיר אנשים שעושים את זה ועשו את זה, ואין, כן, הנכד של הבבא סאלי, הוא גר כאן. כן, כן, הוא עושה את זה פעם בשנה, הוא עושה פעם אחת. לא, לא, יש יותר, יש, זה הוא לא, הוא ידוע, אבל יש עוד כאלה שעושים את זה. אבל רבותיי, אל תנסו את זה בבית, אלה שהגוף שלהם חלש. אני מכיר אנשים שביוד בטבת, יוד בטבת, מה זה היה? חמש נגמר הצום. איזה הסתערות על האוכל. בוא נה, אז איך אתה תשב ארבעה, חמישה ימים רצוף? אתה אומר לי, אם אני יושב חמישה ימים רצוף, אני רבי שמעון במערה. הוא לא מסוגל על זה. אז לא אמרנו שזה לכולם, זה ליחידים, לשרידים אשר השם קורא. אבל אם באמת אדם רוצה לעשות דבר כזה, הוא רוצה להתחיל את התעניות שלו ממוצאי שבת, כדי שיהיה לו יומיים רצוף. עכשיו זה קל מוצאי שבת להתחיל תענית, אתה מפוצץ מהאוכל של שבת. אז מה תעשה? אז ממילא הוא צריך להתפלל ערבית מבעוד יום, עושה הבדלה בלי אש, ועכשיו עוד לא הייתה שקיעה אפילו, עוד לא התחילה תענית שלו, נטילת ידיים לסעודה רביעית. ועכשיו נוטל ידיים, מברך המוצי, אוכל, דואג שלא יעבור השקיעה, כי מהשקיעה הוא מתחיל את התענית שלו. ואז עושה ברכת המזון, היה שקיעה, ואז הוא לא הפסיד סעודה רביעית. הבנתם איך עושים את זה? זה דבר מבורך, מי שיכול לעשות דבר כזה, תבוא עליו ברכה, אני לא אומר שזה הנהגה כללית, זה ודאי לא, זה עוד הפעם, זה לשרידים אשר השם קורא, אבל כיוון ששאלו אותי את זה פה, אז אמרתי ליישר אדורים עם כולם. על כל פנים, הוא יכול להתחיל ביום ראשון בערב, אבל אז הוא הפסיד את יום ראשון את התענית שלה. זאת אומרת, אם הוא, אנחנו לא מדברים על תעניות הפסקה, כי רבנו ארי לא כתב את הדבר הזה. אנחנו מדברים על הפד. איך עושים את הפד? אז או הוא יושב 84 סינגלים. עכשיו, ה-84 סינגלים האלה שהוא יושב, הוא בבעיה. למה? כי כל השובבים לא יספיק לו. כמה יצא לנו ימי השובבים? 46. 46, נוריד את השבתות, נוריד את הראש חודש. 46. אז אם 46, ואתה צריך לצאת לצום 84, איפה אתה תספיק? מה, אתה מגיע כבר לפסח עוד מעט. איך אתה מספיק? אז או שבאמת תתחיל את כל ימי השובבים, תגמור 46 תעניות. אחר כך תשלים את זה ל-84, גם לא בימי השובבים, כי אין ברירה. ואז ממילא יש לך את ה-84 סינגלים האלה, ואז עשית את זה כמו שצריך. הרי אני הזכרתי לכם שיש שלוש שיטות בזה. שיטה ראשונה היא שיטת רבי יהודה פתיה, שהוא כותב שעל כל אבון ואבון צריך 84 תעניות. גמר עלינו עם השיטה שלו. שיטה שנייה זה שיטת עיקרי הדת והחמדת ימים, שהוא כותב שלוש תיקונים על כל אבון ואבון. זאת אומרת, אם לדוגמה,
מדברים על התיקון של הזרע לבטלה של הפד, אז שלוש פעמים פד כל החיים שלך תעשה, ובזה תיקנת. הרב יהודה פתאיה כותב, על כל פעם ופעם אתה צריך לשבת תענית. אז אם הוא תחתה, נגיד, ארבע פעמים בזה, ארבע כפול 84. עשר פעמים, 10 כפול 84. טוב, כנראה זה היה רק רבי יהודה פתאיה שהיה מסוגל לעשות את הדברים האלה. אני חושב שאנשים יצטרכו לצום, כמו ימי מתושלח לא יספיק להם לצום. אז יכלה הימים והזמן, והם הלא יכלו, או שהם כן יכלו בסוף. אבל זה רב יהודה פתאיה שהיה מאוד מחמיר בסוגיה. כנראה שאולי הוא לא מדבר דווקא על פד, אבל מהדברים הוא מדבר על הכל. האמת שהוא הביא את זה על אשת איש. אז אדם שבא על אשת איש פעם אחת, יעשה את התיקון הזה פעם אחת. ואם בא פעמיים, יעשה את התיקון פעמיים. ואם שלוש, ועכשיו זה שחת תעניות. שחת תעניות זה 325 תעניות, תוריד את השבתות, תוריד את הימים טובים, תוריד את הראשי שנים, את היום הכיפורים, תוריד את הראשי חודשים, תוריד, זה עושה לך יותר משנה, יותר משנה. אז אם פעמיים, זה פעמיים שחה, זה לפי רבי יהודה פתאיה. טוב, זה רבי יהודה פתאיה כותב על כל אחד. השיטה השנייה של החמדת ימים ועיקרי הדת הייתה שלוש פעמים על כל אבון. אז נגיד אדם עכשיו הוא היה חילוני, אז הוא לא שמר את הברית שלו, ועשה שטויות, אז עכשיו פד, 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 וזהו, אתה לא צריך כל שנה לעשות את זה, שלוש פעמים ונגמר. זה לשיטתם. אבל יש את היותר מקלים, שזה רבנו יוסף חיים, שוט רב פעלים, חלק ג' באור החיים, סימן למדי, שהוא כותב פעם אחת על כל האבון. אז כמה אתה צריך לעשות? נגיד עכשיו אתה רוצה לתקן את הזרע לבטלה, אז זה פד אחד כל החיים שלך. כשהוא כותב פד אחד, הוא לא מתכוון פד עם הפדיון של הכל, הוא מכוון פד פד. זאת אומרת, 84 רצוף, צום, יאללה, סע, תתחיל. אז אמרתי לך שלא יספיק לך כל השובבים, תתקדם הלאה. מה, כל מה שמובא ברבנו הרי ברוח הקודש, בשער רוח הקודש, שהוא מביא תיקונים לאבונות, מה אתם חושבים? שהוא נתן את זה רק בימי השובבים, הוא נתן את זה? בא אליו איזה מישהו בפסח, בא אליו איזה מישהו באב, נתן לו באותו רגע לעשות את התיקון. לכן ימי השובבים רק יש יותר עת רצון, אבל זה לא מעכב הימים האלה. ממילא מי שבאמת רוצה לעשות את זה לכתחילה, ולכתחילה, רבי יהודה פתאיה זה דעת יחיד, לכן גם אם הוא ירצה לעשות על כל אבון ואבון, שידע שזה דעת יחיד של רבי יהודה פתאיה. החמדת ימים ועיקרי הדעת כותבים שלוש פעמים פד, וזה מספיק לך, ולעומת זאת הרב בן איש חי כותב תיקון אחד על כל האבונות של כל החיים שלך, זה הפד. עכשיו, אתה לא תוכל לעשות את זה ואתה רוצה לגמור עם זה מהר, אז תעשה יומיים, יש לך 27, תעשה שלושה ימים, יש לך 40, וככה אתה מוריד את זה מהמכסה, יש לי 84 להתענות. צמתי, נגיד, שלושה ימים רצוף, אז כמה נשאר לי? עוד 44. צמתי עוד שלושה ימים רצוף, עוד 4. נכון? ואז אני מוריד, ואז אני יורד לי הסינגלים וגמרתי. לא. לא. אז אמרתי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בכל מקרה, אנשים לא מסוגלים לעשות את הדברים האלה, האנשים הפשוטים. 27 יום גם, אמרתי לכם, י' בטבת אנשים כמעט התעלפו, גלגלו פה עיניים. אז י' בטבת, בחמש נגמר הצום, ריבון העולמים, וזה מעלות השחר, ולא משנה שהוא גם קם בבוקר, ודפק שלוש טוסטים עם פיצה 48 אחוז שומן, שזה דלק לשנתיים אמור להחזיק אותו. ובכל זאת, לפי הקבלה אסור בכלל לאכול, אני כבר דיברתי על זה, שלפי הקבלה, והבאתי את זה בשוט שלי חלק ג' אור החיים סימן י' ב', שלפי המקובלים בכלל אסור לקום, לעשות את התנאי הזה. אני מקבל לעצמי את התענית מעלות השחר, לא מהרגע שאני אקום, ואז הוא קם לאכול. זה ודאי, לפי המקובלים זה טעות, אי אפשר לעשות את זה, ועד רבה, הזוהר גם אמר עליו דבר קשה, אז אתה רוצה לאכול, תאכל, ותלך לישון, לשתות אפשר. יש מקלים, בסוכר וחלב יש אומרים ככה ככה, ומי שמקל יש לו על מה לסמוך גם לפי המקובלים. אבל זה לפני עלות השחר. או שישאר, כן, יוכל, אבל כמה הוא יכול לאכול? אז זה עדיף שיוכל וילך לישון. בכל מקרה, מה שיצא מכאן, שמי שלא מסוגל לעשות את התעניות האלה, פעם אחת בחיים שלו תשב פד. סינגל עם 84 תעניות. כמה זה? כמה חודשים זה? רצוף, בטח רצוף. אז הוא אומר, הרי הוא מקבל על עצמו משקיעת החמה של היום, עד שקיעת החמה של יום פלוני, עד סט הכוכבים של יום פלוני, וסך כולם 27 שעות.
הוא יכול גם להגיד, לקבל עד למחר, וממחר להגיד עוד הפעם ממחר. אפשר. אם הוא מקבל מראש ליומיים, הוא לא צריך להגיד את זה עוד הפעם לקבל את זה, כי הוא קיבל את זה מראש ליומיים. אז ממילא אפשר. אז זהו, אם הוא מפחד שהוא לא יעמוד, אז עדיף שיקבל את זה מהיום עד למחר, ומחר יראה איך הוא מרגיש. אם הוא מרגיש טוב, יקבל את זה לעוד יום. אם הוא מרגיש טוב, יקבל לעוד יום. יש כאלה אומרים, זה לא תופס. צריך מראש שתדע שאתה הולך להישבר עכשיו, לשלושה ימים. כי זה כל הקטע. מה אתה? שמע, אם יהיה לי כסף אני אקנה, אם לא יהיה לי כסף אני לא אקנה. מה אתה עושה פה? צחוק מהבידור. אתה מראש צריך לקבל על עצמך את ה-27 או את השלושה ימים, שיהיה לך מראש בלב, יואו, מה מחכה לי? אתה מבין? אז ויש אומרים, גם זה טוב, יהיה יום ועוד יום ועוד יום יקבל את זה, אחסן מן בלש, גם טוב, מה נעשה? ברוך השם רבותיי, אל תכנסו לפאניקות, אלה שלא מסוגלים לעשות גם 84 סינגלים, יש תקנה. אבל תדעו שזה כבר דיעבה, זה כבר כולה, על הכולה, על הכולה. כי מרבנו הארי משמע או 84 רצופים, או 84 רצופים, ואתה תעשה לעצמך הנחות עם יומיים רצופים או שלושה רצופים ותוריד לך מהמכסה. זה רבנו הארי, יופי. בן איש חי אומר פעם אחת על כל האבונות של כל החיים שלך. עיקרי הדת כותב והחמדת ימים שלושה פעמים על כל האבונות של כל החיים שלך. רבי יהודה פתאיה, על כל אבון ואבון. אתה צריך לעשות את כל התיקון הזה. אז זה, אנחנו גם 84 אנשים היום לא מסוגלים לעשות את זה. אפילו פעם אחת בחיים שלהם. והרב הלל כותב שראוי לו לאדם פעם אחת בחיים שלו לעשות את זה. הרי עשית הרבה אבונות, וממילא צריך להיזהר בזה, אז פעם אחת בחיים שלך תנסה לעשות את זה. לא מסוגל, לא קרה כלום, יש עוד תיקון. רבי יהודה, רבנו יוסף חיים כותב שם באותה תשובה, בשו"ת רב פעלים, הוא כותב שהיום כיוון שירדה חולשה לעולם, ובני אדם לא מסוגלים אפילו לעשות את זה, אין ספק שהקדוש ברוך הוא יביט עלינו ממרום שבטו, וירחם עלינו ויתה עלינו חסד, וממילא מה שיעשה זה שיקח את ה... יעשה תענית אחת, ו... בתענית הזאת, תשר יפדה בכסף, ועל זה אני דיברתי כבר, הערכתי לכם את זה. ותשר יפדה בכסף, נכון? עכשיו, תענית אחד שהבן איש חי כותב, זה מלילה ללילה. זה לא מה שעושים מהבעלות השחר עד הלילה. מלילה ללילה, זאת אומרת, משקיעה של היום מצאת כוכבים של מחר. זה מה שהבן איש חי כתב לעשות. היום, המנהג בירושלים כבר התפשט גם להקל בזה, ולעשות את זה מהעלות השחר עד הלילה. אז מעלות השחר עד הלילה זה מאוד קל, מה גם שהלילה נכנס מאוד מהר, שעה חמש כבר כמה, חמש נגמר וברכה תענית, אז ממילא יש לזה מעלה. כמה תעשה? לוקח צום מהבוקר עד הערב ולוקח פדיון, ויש נוסח היום גם בספר שדה תפוחים של הרב יוסף שני, גם בספר תיקון עולם, גם ספר תיקון השובבים, גם מלא ספרים הוציאו תיקונים על זה, ובספרים האלה שיש את התיקונים יש גם את הנוסח של הפדיעה של הכסף. ייקח את הכסף ובשווי של אב דרם פת, אב דרם לפתן. כמה אמרתי לכם זה יוצא כסף? אז בישיבה של הרב בניהו, אני חושב הם עושים את זה ב-5 שקל. אז עוברים שם אנשים עם דליים של ספונג'ה, מכניסים שם את המעטפות, עם דליים, זה לצורך הישיבה, להקמת הישיבה. אבל אתה רואה כמה זה חשוב לפדות, אם הוא לא יכול לעשות את התעניות האלה, יפדה. יש כאלה מקלים ב-2 שקל, אם זה 2 שקל, הפד זה יוצא 850 שקל. נכון? יוצא בול 850. לא, רגע. רגע. הפד שעושים, זה לא רק הפד עצמו, אלא זה 5 סוגים של אבונות שאפשר לעבור עליהם באבון של פד. זאת אומרת, פד אחד זה על האבון הידוע. פד שני על האבון הידוע עם רוק, פעם שלישית האבון הידוע על מחשבה על זכר, פעם שלישית האבון הידוע עם מחשבה נקבה, פעם רביעית מושך באורלתו. אלה 5 אבונות שיש. כל אבון ואבון כזה זה פד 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 פד. יצא שבתיקון אחד אתה עושה 5 תיקונים ביחד. אז זה פד כפול 2 שקל כפול 5.
840. תעגל את זה כי זה הולך למצוות צדקה. 850, זה מה שאתה צריך לעשות. עכשיו, לזה מצטרף תפילת הרשש. תפילת הרשש בסוגיה הזאת היא לא מעכבת, ולכן הרבה התקשרו אליי מארצות הברית ושאלו אותי, אבל מה נעשה שלא מכוונים פה, ויש גם כאלה שלא. אמר, קודם כל, כנראה שבסוף השובבים אני אטוס למיאמי לעשות להם את התיקון. אבל עד אז יש עוד המון זמן. אבל עד שאני אגיע, יש גם כאלה מקומות בארצות הברית שלא עושים את זה. פשוט הם לא יודעים את התפילה של הרשש. אז מה נעשה? אז מה שהם יעשו, הם יעשו טענית מבוקר עד ערב, עם פדיעה, בלי התפילה של הרשש. תפילה של הרשש היא לא מעכבת את התיקון הזה. רק היא מעלה גדולה, כי התפילה של הרשש מבארת את כל הירידה של הפרצופים שהוא הוריד אותם בעוונות שלו, והחזרה של הפרצופים למקורן. אז מי שלא יודע את זה, ברוך השם, אתם זכיתם כאן בירושלים, או לפחות יש פה הרבה אנשים שהם מחוץ לירושלים, יבואו כאן לירושלים, או בחוצות ארץ ישראל יש הרבה מקומות שעושים את התיקונים האלה, והחזן, הוא יוציא אותם ידי חובה, הוא יכוון עליהם, הוא מוציא אותם ידי חובה תפילת הרשש, הם יקראו את התפילה של הפשטנים, הוא בחזרת השץ קורא את התפילה של המקובלים, מוציא אותם ידי חובה, וזכית גם בזה. וזה בהחלט מעלה נשגבה ונפלאה מי שיכול לעשות את זה עם התפילה של הרשש. מי שלא, שלא עכשיו יתחיל להגיד אם אין, אז אני לא עושה. אז תעשה, תעשה גם בלי התפילה של הרשש. זה הכל. רבי יהודה פתיה כותב שכדאי לכתחילה מי שיכול להתגלגל בשלג, או לפחות לטבול במקווה קר, 7 טבילות בבוקר. אז מי שמתפלל במקוואות פה, בשכונה הזאת, יודע שהמקוואות שלהם רותחים. וכבר הזכרתי הרבה פעמים, אז יש פה כמה פעמים שהם שמים לך, יש להם חם, רותח, לוהט, דינור. הם שמים על דינור פה. אז זה מה שנקרא מעין עולם הבא, יש כאן נער דינור כאן, דוגמתו בעולם הזה. לא להיכנס לזה, להיכנס לקר. ודווקא הקר, כי הוא חימם את עצמו לעבירה, הוא יקרר את עצמו, יטבול 7 פעמים לרמוז על 7 נערות שהוא הוביש חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד מלכות, ואז ממלא קיבל את הטענית ויתחיל. המקווה לא מעכב. אם הוא רוצה מקווה חם, גם טוב, זה לא מעכב, לא מעכב. אבל לכתחילה, תעשה את הכל לכתחילה. גם ככה אתה עושה את הקולה של הקולה ומצרף את הפדיונות ומצרף מהבוקר ולא מאתמול, ומצרף ומצרף. אז לא כדאי לפחות מה שאתה כן יכול לקבל על עצמך. אז תיכנס למקווה קר, לא יקרה כלום. עד רבה, סיפרתי לכם כבר את הסיפור עם הרב בבא סאלי, שפעם אחת הם שברו קרח כדי להיכנס, והבבא סאלי טבל 100 טבילות. ויצא, ואוקש, פנים כמו הקרח, פנים קרח, לא אי, אתה רואה אנשים נכנסים לך פה במקווה בדושינסקי לקר, שלא קיררו אותו, איי, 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 וואלה, מה אתה? מה אתה? אתה לא מתבייש? למה מה? אני מכיר מקוואות שהם שמים בלוקים של קרח כדי להוריד את זה לבדיוק 0. ברגע שזה עולה למעלה מ-0, יש להם בלוקים של קרח סלטי מיקי. בלוקים של קרח, שוברים את הבלוקים לתוך המקווה, מקווה 0, יש מוד חום. הרב מסתכל, אם זה עולה את ה-0, יאללה, בלוקים של קרח בפנים. אז כמובן, כל זה זה סיגופים. הדברים האלה לא נועדו לבעלי תשובה שרק מתחילים, לא נועדו למתחילים בכלל, לא נועדו לאנשים שהם לא החזיקו בדעת, לא נועדו לאלה שהם בעלי לב חלש. זה, אנחנו מדברים באופן כללי, שתבינו מושגים, אבל כל אחד ירגיש את עצמו אם הוא במדרגה או לא במדרגה, שלא יברח אחר כך אחורה. אז זה דברים פשוטים וברורים, לא צריך להזכיר אותם. בכל מקרה, כשהבבא סאלי טבל 100 טבילות במקווה, פנים כמו קרח. טבל בקרח פנים, אין לו אי-אי. אז הרב של מוסררה עליו השלום, הרב שניאור, הוא היה רב של מוסררה, הוא היה תלמיד של הבבא סאלי, והוא נכנס למקווה, קיבל כזה שוק, קור, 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 כל האיברים שלו קפו. אז הוא הסתכל על הבבא סאלי, כשהוא יוצא מהמקווה כמו מלאך השם. אז הוא מסתכל עליו, אז הבבא סאלי אין דיבורים. עושה לו ככה, אז הוא עושה לו, ואני מה אתה רוצה? ואז הוא נכנס, הוא שאל אותו, כמה? הבבא סאלי הסתכל עליו, זה אומר, הבנתי, 100. ירד למטה, טבל 100. אחרי תבילה של 100, הוא יצא, כולו כפר, רד, אוי, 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 רבנו, איזה קור, איך אתה עושה את זה, איזה תיקון, תיקנת אותנו עכשיו, איזה קור, יור, איזה קור. אמר לו, מה זה? מתלונן? רד עוד 100. ירד עוד 100, וכבר לא היה לו קר.
אני חושב לא היה לו קר, כי הגוף שלו כבר התרגל לזה. אה, משה, משה, שאני לא אגזור עליך מאה בקרח. בקבע של פלא יועץ יש שם מקווה קר, כתוב שם מי שיפול שם, יפקר לו כל העבודות. אני תבדתי שם. אולי הכפילו לו את העבונות, גם אפשר. איפה הקווה שלו? איפה זה? בולגריה? אמרת לרב מוצפי שיצאת מארץ ישראל בשביל מקווה? הייתם... יפה, מעניין, היה לו תן עיניו בך. בכל מקרה... לא יודע, אתה היית שם? היה קר המקווה? כן, טבלת עד למ... טוב מאוד, אז נראה, אתה כמו בבסלי? איי, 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 ההבדל הגדול. בכל מקרה, מה שיצא, שזה לכתחילה המקווה קר. על כל פנים, מי שיכול לעשות את הדבר הזה ולצום כמו שצריך את כל הימים האלה, 84, סינגלים, טוב. אם הוא רוצה לעשות לו הנחה עם השתיים ושלושה ימים, אז זה טוב. אם לא יכול, אז יעשה את זה מהלילה עד מחרת, זה עוד יותר טוב, ודאי שיש לזה מעלה יותר גדולה. אם הוא יכול גם שבע תבילות מקווה קר, עוד יותר טוב. אם הוא יכול בלילה של התענית לשים אבן מתחת לקרית שלו, לכוון, יש שם כוונה, טוב, זה כבר לא המדרגה שלכם, אבל נגיד, זה כלום, מה זה, רק לשים אבן ולכוון את השם בן. אבל לא משנה, אם הוא יכול באותו לילה לישון עם שק של עזים, שבלילה של התענית, עוד יותר טוב, ולמחרת, זה עד חמש התענית, עושה את הפדיון, הכסף הזה, אתם יודעים איפה לתת. אז עכשיו, זה הלך התחילה, ככה צריך, ככה אנחנו עשינו כמה קולות בשביל שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ושהכל יסתדר. עד כאן יש שאלות? אה? מאור, מה רצית לשאול? רגע, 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 רגע. מה? כן? לא, שם הוא מדבר על מזיד. ברור, שוגג לא, לא שוגג. שוגג שהוא הלך לישון? לא, מה פתאום? שוגג שהוא הלך לישון זה הקריאת שמע על המיטה בין היתר. תכף אני אדבר על זה. מה אתה שואל? מה שאמרנו, אם אחת זה חמש פעם מפעד. כן, כן. ופעם אחת זה לילה, נו. כן. אמרתי לך שהוספתי לך כולות, על כולות, על כולות. כל אחד יעשה מה שהוא מסוגל. אין אחד שלא מסוגל לכלום. אני חושב שמי שיבוא בשמיים ויגיד, לא הייתי יכול לעשות תעניות, יתנו אותו על זה. יום אחד מהבוקר עד חמש בערב לא יכולת לעשות תענית? יום אחד, ולתת 840 שקל, לא יכולת? לא יכולת, אז בבקשה. יש דרכים אחרים לתקן. יש כל מיני דרכים אחרים לתקן. כן, מעלות השחר רצית הכוכבים. אה? כן. בסדר, אבל זה בלשון חכמים הוא הביא את זה. ואנשים לא מסוגלים לעמוד במה שהוא הביא בלשון חכמים. חוץ מזה, מה שהוא מביא שם, רק לקרוא את כל מה שהוא כתב שם, ייקח לך שנתיים וחצי, רק לקרוא את מה שהוא כתב. יש אצל הרב, בוא זיו, בוא כאן, בוא, מסביב, מסביב. מה שהוא כתב שם, אתה לא תגמור את כל הקריאה שהוא צריך לקרוא. מי שיכול ביום של התענית לקרוא גם את מה שהבן איש חי כתב, עוד יותר טוב, זה ברכה, יקרא את מה שהוא כתב. אז יש לו בלשון חכמים בדיוק את התיקון של היסוד, מי שיכול לקרוא תבוא עליו ברכה. מי שעובד או שהוא עסוק באותו יום והוא לא יכול לקרוא, לא מעכב. העיקר זה התענית עם הפדיון, זה מה שאמרתי. תוסיפו מקווה טוב, תוסיפו שק של עזים טוב, תוסיפו אבן מתחת לכרית טוב, תוסיפו עכשיו את הלימוד של הבן איש חי שהוא כתב שמה טוב, תוסיפו תפילת הרשש טוב. זאת אומרת, כמה שיותר להוסיף לתיקון, שהתיקון יקבל יותר משמעות, יותר ברכה. עד כאן העניין הזה של התיקונים, וכל אחד יעשה מה שהוא יכול. לא ענינו הרגיל שאתה מתפלל בסידורים שמודפס, ענינו של המקובלים, של אותו תיקון שהוא בא לתקן. כל תיקון יש ענינו אחר. אז תבוא למקובלים, יש פה הרבה ישיבות של מקובלים באזור, תלך למקובלים, אתה תראה שיש שם סוגים שונים של ענינו. כל תיקון זה ענינו אחר. אה? אני לא יודע, אתה חושב שאפשר לתקן אותך? יש כאלה, יחזרו לעולם הזה עוד הפעם, אני לא יודע, אם לא יהיה תיקון, יחזרו עוד הפעם, נשגע את הרבנים של הדור הבא.
אבל אתה מתוקן כבר, אתה... זהו. בכל מקרה, רבותיי, עד כאן, בוא נשים מסך, עד כאן גמרנו את הסוגיה הזאת של התיקונים. מי שיהיה לו עוד שאלות, יוכל לשאול אותי בסוף השיעור. ברוך השם, תהילות לאל עליון, יש המון המון מודעות בדור הזה. אני מכיר איזה רב אחד גדול, ידוע, מפורסם, שאני מזכיר אותו גם בשיעורים שלי, שהוא כתב בשו"ת שלו שהתיקונים האלה זה לא לבעלי בתים, אלא זה לתלמידי חכמים, ואם אתם תבואו אצלי בישיבה, הוא כותב, ואתם תראו בעלי בתים, זה רק בגלל שהם בעלי בתים, שהם מסתופפים תחת צילה של ישיבתנו, ואנחנו כבר הכרנו בעין הבדולח שהם יראי שמיים יכולים לעשות את זה, אבל מה שמפרסמים בכל ראש חוצות, תיקון היסוד, תיקון הפד, תיקון הזה, אין דעתו נוחה מזה, ככה הוא כותב, ועד רבה זה דבר מכוער, ובפרט אם הם מפרסמים משקב זה, ההוא זה, והטייטל הזה, הפרסומת הזאת מופיעה בכל מיני מקומות, ילדים קוראים את זה, זה הפך להיות כאילו זול, זה לא, לא, לא עושים את העיקר תפל ואת התפל עיקר, הם עושים את העיקר תפל ואת התפל עיקר, שהם לא חוזרים בתשובה, והם רואים באיזה קלות הם מתקנים, שיושבים לך בסך הכל יום אחד תענית ונותנים 840 שקל, ובזה הם מתחפר להם, ואז החטא קל בעיניהם, ושווים לכסלה עוד הפעם, והאומר הכתב והשוב, אומר את המשנה ביומה, פי-היי, אין מספיקים לעשות, אין מספיקים בידיו לעשות תשובה, ולכן דווקא תלמידי חכמים הם צריכים לעשות את התענית הזה, ואפילו אם יתבטלו מתורה, חייבים לעשות את התעניות האלה. כי אין ביטול תורה בתעניות של רבנו ארי, יש ביטול תורה בתעני דיבור, שזה לא ארי כתב, יש ביטול תורה בדברים אחרים, בקריאות, כל מיני קריאות שאנשים תקנו, אבל התעניות האלה של רבנו ארי חייב, אפילו אם יש בהם ביטול תורה, וצריכים דווקא תלמידי חכמים לעשות אותם. ככה הוא כותב. אחר נשיקת אפר כפות רגליו, לא נראה לי. אני שואל אתכם, בן אדם עכשיו נהג מונית, חזר בתשובה והוא נהג מונית, אז מה, אתה לא תיתן לו תיקון? בגלל שהוא נהג מונית והוא לא נכנס לישיבה, לא תיתן לו תיקון? מה, שהתגלגל בכף הקלע כל החיים שלו? אלה שבאו לרבנו הארי, הם היו תלמידי חכמים, מן הסתם רובם היו בעלי בתים. אז מה תגיד? טוב, בעל בית שלפני 500 שנה זה תלמיד חכם של היום. בסדר, אבל אין לך אלא שופט שבימיך. ואני חושב פשוט וברור שמישהו החזיק בתשובה כמה שנים טובות. זאת אומרת, זה לא איזה אחד שחזר בתשובה יומיים, אלא אחד שהוא לכתחילה צריך להיות נשוי, וגם יש לו ראש על הכתפיים, והוא מבין את חומרת האבון שהוא חטא, פגם בעולמות, פגם במחצב הנשמות, הוריד אותם לקלי, והוא באמת רוצה לעצמו תיקון, לעניות דעתי פשוט שאפשר לעשות את זה, וסתם במאמר ממוסגר, אם תלכו לישיבה של אותו פלוני שכתב מה שכתב, תראו הרבה בעלי בתים שלא מסתופפים תמיד בצילה של ישיבתנו, אבל את המעטפות הם כן משלשלים לישיבתנו. אז מה קרה? כסף שלהם טוב וה... אז... לא יודע, יש כאן טעם רע, טעם רע לדבר. אז רבותיי, גם השיעורים האלה אני הסתפקתי עם בכלל לעשות אותם ברבים. בפרט שזה מוקלט, בפרט שיש כל מיני שואלים קטנים שיושבים בשיעורים והולכים אחרי זה מלשינים לרב ההוא, אמר ככה ברב ההוא, ואין לי כוח לזה. ואני לא משחק במוחין תקטנות, וממש אין לי כוח לזה. ואם הייתי מספר לכם עוד מה שהייתי רוצה לספר לכם, לא הייתם מאמינים. לא על מה הולך בדור, אלא על כל התיקונים האלה. יש עוד הרבה מה להסביר, ואם באמת לא היינו מוקלטים, והיינו יותר, הייתי מחלק לכם את כל העננו של הרשש, והייתי מסביר לכם גם את העננו של הרשש, והיינו נכנסים קצת יותר לעומק, ויש הרבה דברים שאני לא יכול לדבר בגלל ההקלטה, ובגלל שיש פה אנשים שאני לא מכיר אותם, ואני לא יודע מה הם מתכננים ומבשלים. אז בינתיים מה שיש, יש, זה הדברים שנאמרו, מי שחכם ייכנס לישיבות, ייכנס לחכמים, ידבק אצל מקובלים, אמיתיים, ירא שמיים, יש גם אחד בשכונה לא ירא שמיים, והוא גם, זה צריך להתרחק ממנו, אבל אפשר לדבר, אתה מבין, אתה לא יכול לדבר, איך תדע, מישהו ירא שמיים יישא תפילה להשם והשם יזמן אותה רב האמיתי, ככה תדע. זהו, להתחיל ללכת לחרחרח ולדבר, והרב ההוא, ועל מי התכוונת, ועל מי הוא ידיבר, ועל מי די מה. לא נמאס לכם כבר מהצרות שיש בדור הזה, שההוא מדבר על הרב ההוא, וההוא די, פלש דה טואלט, מספיק. מה זה המוחין דה קטנות הזה? איך ניגאל ככה כבר? נמאס. בכל מקרה, ויש כאלה בכלל, מקליטים לך רבנים, ואחרי זה שמים את זה, תראה, הקלטנו את הרב, מה הוא דיבר. אלה שעושים דבר כזה, עוברים לאו דה אורייטה מי שמקליט רבנים. זה לאו דה אורייטה, ארור מכה ראהו בסתר, ואם אתה מקליט רב, אתה חייב להגיד לו, אני הקלטתי אותך. אני הקלטתי אותך. היה פעם פה, בתחילת השיעורים שהתחלתי להעביר פה, היה איזה אחד בא לפה ומקליט את כל השיעורים. עכשיו, המקלט שלי נגמר לו הבטריה באמצע השיעור, אז אמרתי לו, תשמע,
אני יכול לקחת את המקלט שלך, אני אחזיר לך את זה שבוע הבא, אני פשוט רוצה להוריד את זה, את השיעור הזה, שנעשה מזה זיכוי הרבים לדיסק. אז הוא אמר לי כך, שבוע, מה הוא היה עושה? אני לא קלטתי את זה, רק אחר כך. הוא היה כל הזמן מהיזדים למוסיוף, היה שואל אותי כל הזמן שאלות. אז עכשיו, כשאני חיברתי את ה... הבאתי את זה למי שמטפל בזה, שהוא יחבר את זה למחשב, את, ה... את המקלט שלו, פתאום אני שומע את כל השיחות שלי, מוקלטות. כל השיחות שלי. עכשיו, למה לא אמרת לי שאתה מקליט אותי? יש דברים שאני אומר לך, ביני לבינך, ואני לא רוצה, אני לא מעוניין שזה יהיה מוקלט. איי, מה אתה לא מעוניין? אם זה אמת, תגיד לכולם. ואם... לא, לא ככה. חזל אומרים, הלכה ואין מורין קיין. יש דברים שזה ביני לבינך, אני יכול לדבר, אני אומר לך, אתה לא יכול עכשיו להקליט אותי. מי שמקליט ולא מודיע לרב שמקליטים אותו, יש בזה איסור דאורייתא. וגם באמת בעיה של ארור מכה רעהו בסתר. וגם דרך הנחשים, הרמב״ם כותב שלא ילך אדם כמו הנחש בעל חווה ובא אליה בדרך הקלטון. מה אתה מקליט? מה אתה מקליט? אתם יודעים כמה כאלה שבאים שואלים אותי שאלה ואני יודע שיש להם מקליט בכיס? חושבים שאני לא יודע, ואני נזהר בלשון שלי, כמה אני נזהר, בחדרי חדרים, בזה, כתוב גם במשכבך לא תקלל מלך. למה? כי עוף השמיים יוליך את הכל, הוא בעל כנפיים יגיע דבר. תהיה איש אמיתי, אל תצא על רבנים, אל דבר על אף אחד, גם עם רבנים שראוי לצאת עליהם. מי אני ומי אתם שנצא על רבנים? מה אכפת לנו בכלל? אנחנו, את העבודת השם שלנו, בוא ננקה את מה שיש לנו לנקות, לא ננחלך עוד יותר. מי צריך את זה בכלל? ויש כאלה שצריך לצאת עליהם, אבל אני אצא עליהם. למה אני גדול הדור שאני צריך לצאת עליהם? ואני מישהו בא, איך אמרו אצל הבת של אמן? הבת של אמן כתוב שמה ששפחה ביב של שופחין על הראש של אבא שלה. ומה אתה לומד מכאן? שאתה רוצה לשפוך ביב של שופחין על מישהו, רד למטה, תראה באמת אם זה, באמת זה מי שאתה רוצה לשפוך עליו. יכול להיות סתם, אתה ניזון משמועות. והוא אמר ככה, והוא אמר ככה, ופרסמו כל מיני ככה. מי צריך את הדברים האלה? ולכן העצה שלי... נקו את עצמכם מכל הדברים האלה, תהיו מוכין דגדלות, אל תהיו מוכין דקטנות, אל תהיו סיירת שמועתי, אל תהיו נשים רחלניות, אלא תהיו גברים ירי שמיים, תנקו את מה שעשיתם, תביאו דור חדש, תחנכו ילדים לדור חדש, לא לדור של כבוד, של גאווה, של מוכין דקטנות, לדור של דבקות, של אהבת השם, של בלי לשון הרע, של בלי צרותיים, של פרגון אחד לשני. מה יש בזה? אבל זה מה לעשות? אנשים מחפשים אותך. אתה רואה כל הזמן מחפשים ומקליטים ומפרסמים וחושבים איך לבחוש בקדרה. וזה באמת אסור שזה יהיה ככה. אז לפני שעושים תעניות ולפני סיגופים ולפני הכל, אולי תחזור בתשובה, זה קודם כל, לפני הכל. אז צריך להיזהר באמת לתפוס את הרבנים האמיתיים ולהתפלל, לשאת תפילה לבורא שיזמן לך רבנים טובים. וגם מאידך צריך קודם כל לחזור בתשובה. כל התעניות האלה לא מועיל כלום אם הוא לא חוזר בתשובה. הרי מרן החידה כותב שאדם שיושב בתענית ולא חוזר בתשובה כמעט לא עשה כלום בתעניתו. אז צריך לחזור בתשובה, חרטה, וידוי, קבלה לעתיד, כל הסוגיות האלה. אדם שהוא אנוס ולא יכול להתענות, ככה שאלו אותי, מה התיקון שלו? לא יכול להתענות, גם ביום כיפור הוא לא מתענה. מה התיקון שלו? אה? יש דבר כזה שמישהו יכול להתענות בשבילי? אז הרב בניהו כותב שצריך שיהיה תענית ממש. מרן החידה כותב ביוסיף לסדר סימן ג', הוא אומר שמי שלא יכול להתענות, שאפילו ביום כיפורים הוא לא מתענה, כי יש לו בעיות רפואיות, לא ימנע את עצמו מהפדיון. זאת אומרת, יבוא, יתפלל, יאכל כדי חיותו, לא שביום שיום שעושים תענית בישיבה, הוא דופק לך שבע בגטים. לא, אלא הוא באמת אחד כזה שהוא ירא שמיים, מה שהוא אוכל לצורך חיותו, יאכל באותו יום לצורך חיותו, יבוא לישיבה שעושים את התפילה של הרשש, יצא מהשליח ציבור, גם שהוא לא מעונה, צריך להגיד עננו, והוא לא מעונה, אז הוא לא יכול לקרוא עננו, אבל בכל זאת יעשה את הפדיון הזה ויועיל. צריך לומר שמה שהרב הלל כותב בשו"ת וישוב הים בחלק ג' סימן חף, שצריך בדווקא עינוי ולא מועיל, צריך לומר שהוא מדבר במי שיכול להתענות, אבל כנראה שגם הוא יודע לרב חידה, שהרב חידה כתב שמי שלא יכול להתענות, אז לא ימנע את עצמו מהפדיון. מי שיכול, יזכיר מישהו שיתענה בשבילו. הרי מה עושים בתיקון החולים?
תיקון של החולים, יש בן אדם בר מינן שוכב על ערב דווי, על ערב דווי, ורוצים להקים אותו מחוליו, הוא לא זה זקן שכבר צעיר, שוכב על ערב דווי, מזכירים עשרה תלמידי חכמים שעצומו עליו, שישארו כל הלילה ערים, זה תיקון קשה מאוד, כל הלילה בצום, כל הלילה ערים בצום, זה גם עולה, זה לא, אתה צריך לצ'פר כל תלמיד חכם איזה 1,000 שקל, צריך לתת לו, למצוא תלמידי חכמים ירא שמיים, כל הלילה, זה לפחות 10 תלמידי חכמים או יותר, כל הלילה נשארים ערים בתענית, תענית של יום הכיפורים ולומדים לרפואתו, אנשים עשו את זה, אבל אתה רואה שכן מועיל שמישהו אחר מתענה בשבילך, כי החולה לא יכול לטענות עכשיו, אז גם זה לא יכול לטענות עכשיו, אז מועיל הפדיון. מה נעשה? אה? לא, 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 אני מדבר על תיקון החולים. תיקון חולים, 24 שעות, כן. אז, וגם יעשו פדיון של הרשש עם ה-160 מטבעות, עם הכוונות, זה נגד כל הפדיון. הבאתי בזה עריכות בספר שלי, מעשה מרכבה, בחלק שנקרא מרכבות פרעו, ושם הערכתי בזה, אז בעזרת השם כשיצא הספר, אני מקווה בעגלה ובזמן קריב, אז אתם תוכלו לראות את הכל מבפנים, וביארתי את הכל, אז יהיה לכם יותר קל. עד כאן הסוגיה הזאת. אז ככה, הרב הלל כתב בתשובה שהזכרתי שרווקים לא יהיה להם שום קשר לתיקונים האלה. כי הוא עלול לחטוא עוד הפעם, ולא בטוח שהוא יחזיק, וגם כל עוד הוא לא נשוי אז הוא לא שלם, אז הוא נקרא פלקה דקופה, אז הקדוש ברוך הוא כאילו לא מסתכל עליו, עד 20 ולא נשא אישה טיפח עצמותיו, כל מיני כאלה. אז ממילא הוא כתב שרק נשואים יעשו את התיקונים האלה, לי נראה שאם זה בן אדם שהוא כבר מבוסס בדעת וכבר הרבה שנים, ובפרט אם הוא לא בן 20, לא מדובר על 20, רק זה חסר לנו. אנחנו לא מדברים על בני 20 שעשו את התעניות ואת הסיגופים האלה. מדברים על בני אדם באמת מיושבים בדעתם. ואני מכיר כמה רווקים מסכנים שהם כבר מבוגרים, בן 30, בן 31, 2, והוא עוד לא התחתן, והוא כבר הרבה זמן בדת, והוא אחז ביסודות הדת. למה שהוא לא יעשה את התענית הזאת? למה שהוא לא יתקן? יחכה הרי התענית הזאת היא לא כתוב שרק נישואים. בהלכה, ברבנו הארי לא כתוב רק נישואים יעשו אותה. ופד, גם נישואים צריכים לעשות אותה, ולא 3 פעמים. כל שנה עושים אותה. ועכשיו זה יצא תת, לפי רבנו הארי בשאר הכוונות הוא כותב תת, כשזה יוצא תרומת תצווה, זה עיקר התיקון של השובבים. ולכן התיקון הראשון שעושים היום, יום חמישי הזה, התיקון זה פד, והתיקון האחרון בפרשת תצווה זה גם פד. למה? כי התיקון הזה, אבל עשיתי את זה בתחילה. למה עכשיו אני אעשה עוד הפעם? מה, שמה נכשל במשהו? מה נכשל? איך נכשל? אפילו אם היה עם אשתו. שמה לפני, שמה געגועים אחרי, שמה ככה, שמה ככה, לא תצא ראש. לכן כל הזמן עושים את התיקונים האלה. כל שנה, לפי המקובלים, הרב בינג כותב בסידור שלו נקודות הכסף לשובבים בעמוד 11, הוא כותב שיש לנו קבלה מרבותינו ששום תיקון לא הולך לאיבוד. ולכן גם אם אתה עושה תיקונים שבכלל לא עברת עליהם, אשת איש, מי בכלל חלם שהוא יעשה משהו עם אשת איש? אולי גלגול קודם עשית, ואם לא גלגול קודם, אנשים מהשורש שלך שמעכבים אותך ברוחניות, כי אתה כולנו רשת אחד, דף למתת, מסכת שבועות, כל ישראל ערבים זה לזה. יכול להיות שמישהו יש לו עוון מהשורש שלך והוא מעכב אותך להצטרר בצרור החיים. ולכן אתה עושה את התיקון ואתה מתקן אותו, אין תיקון שהולך לבטלה, ולכן ראוי לכולם לעשות את כל התיקונים האלה. אבל אדם שהוא בן 30 והוא רווק, או אני לא דווקא, סתם נקעתי מספר 30, זה יכול להיות 27, זה יכול להיות 50, זה לא משנה מה, או גרוש, או אלמן, ועדיין יכול להיות תקלות. אז אני לא רואה למה לא לעשות את זה, אבל שוב, קשה להגיד כאן באופן גורף שרווקים כן ראויים לעשות את זה, כי יותר ראוי לומר שהם לא ראויים, אז כל מקרה לגופו. צריך לשאול רב, וכל אחד עשה לך רב, יסתלק מהספק. אז זהו, הבאתי בשו"ת שלי מרכבות ארגמן, מה שאומרים פדיון, פ"ד יום. אולי אני אדבר על זה שבוע הבא, אבל להלכה אין לזה מקור, בטח לא ברבנו הארי, ואין לזה מקורות. לא יודע מאיפה הביאו את הדבר הזה. זה באמת בעיה. שיחה נאה, לא, אבל יש כאלה שכתבו את זה, אבל זה כל כך רחוק, מה? ממתי יצא שסעודה שאתה אוכל זה כמו 84 תעניות? ממתי? אז כאילו, אז אמרתי לכם כבר שיש פשט של הכאילו הזה, כאילו צם 84 תעניות. אז יש מצוות של כאילו, יש עוונות של כאילו, נכון? כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אז יבוא הסעודת פדיון,
וכל מי שאוכל בפדיון כאילו צם 84, אז מצוות של כאילו יחפרו עוונות של כאילו. הבנתם? כל מי שכועס כאילו עובד עבודה זרה, כל מי שעשה ככה כאילו, אז כל העוונות של כאילו יבואו מצוות של כאילו ויחפרו. כל מי ששמע סיום מסכת כאילו סיים את כל מסכת, וואלה, איזה קטע, אז אתה תלך רק לסיום מסכתות, כל היום. כאילו, אז היא מחפר לו רק על עוונות של כאילו. זה יותר טוב, זה יותר טוב מכלום, אחסן מן בלש, לא ככה? הכי טוב. עד כאן רבותיי, החלק הזה, לא התחלתי את השיעור היום. מה? בישיבות, כשאדם הולך לישיבה של מקובלים, אז הוא יעשה אותה. אם הוא לא יודע בכלל מה הוא מוציא מהפה שלו, והוא לא מבין בכלל מה זה יסודו, דאבא ואימא, דבינות, דזעיר, אנפין, וכל המושגים האלה רחוק ממנו, החזן יוציא אותו ידי חובה. אין מה לעשות. לא, לא, בשחרית לא אומרים את זה, רק במנחה. רק במנחה עושים את זה. אבל בשחרית הוא יכול להגיד עלינו הקצר שבסידורים, כי הוא בעינוי, הוא בעינוי. אבל את במנחה הוא עושה את העננו, אחר כך עושים את ההקפות, יש כאלה מוסיפים שופרות, יש כאלה מוסיפים לעולם השם דברך ניצב בשמיים, יש כאלה מוסיפים נרות, כל אחד מדליק נר אחד לזכות יוסף הצדיק, כל מיני אוספות ועניינים שיש בזה, הכל להרבות זכויות, לעורר זכויות של גבוה, כדי שירחם עלינו. מה? לא שומע. שמה? ובצהריים לא עשו את התפילה של הרשש? בבוקר הוא עשה את התפילה של הרשש? ובצהריים לא עשו? ולמה לא עשו צהריים? לא יכלו? אהה. בסדר, זה לא מעכב, לא מעכב. נהגו דווקא בצהריים לעשות את זה, כי זה עיקר העינוי, זה אז. אבל אם אין ברירה, אפשר לעשות את זה גם בבוקר. אמרתי לכם שמעיקר התפילה הזאת לא מעכב את התיקון, אז מה זה משנה? אבל המנהג, אנחנו הולכים לפי המנהג, פוקחזים היה מר דבר, ובגלל שרוב האנשים עושים את זה בצהריים, אז לכתחיל בצהריים. חצי יום לא שווה, לא, אין לזה שום טעם. הוא לא יכול להגיד עננו, אין לזה עינוי בכלל. אז בירושלמי כן זה נזכר, אבל ההלכה זה לא נפסק, וממילא אין לזה שום, אין לזה שום אפקט. הרי הוא צריך להגיד עננו, ועינוי כל עוד הוא לא שקה חמה, מסכת העני דף י' ב' לא נקרא עינוי. אז ממילא חצי יום זה לא, זה לא תופס. מה שכן, תראו בכל השטיבלחים של האשכנזים כאן, ביום שישי הם עושים את התיקונים האלה. יום שישי, וי, ולמה יום שישי? אז תפסו טרמפ על הרעיון. הרי לא טוב להיכנס לשבת כשהוא מעונה, רק דרך חסידים ואנשי מעשה לעשות תענית בערב שבת, כמו שמביא מרן ברש מ"ט סעיף ג' וד' על פי הגמרא בעירובין דף מ'. אז הם לא רוצים להיכנס לשבת כשהוא מעונה, אז מה הם עשו? עשו לעצמם תקנה. מה התקנה שעשו? נעשה את התענית יום שישי, נעשה סליחות, נעשה, הם עושים תררה מזה, סליחות, שופרות, עניינים וזה, וכשעובר חצי היום, כבר נכנסת תארת שבת, ונטעם קצת קוגל, שנאמר תואמי החיים זכו. אז, ואז הם אוכלים, אתה מבין? אתה רואה שזה חצי יום. אז כנראה שהם סומכים על הירושלמי, בתוספת לזה שנכנסה הערת שבת, בתוספת... אבל הדברים האלה לא כתובים במקובלים המובהקים, שזה הבן איש חי, זה מרן החידה, זה הרשש, כל שכן רבנו ארי, מרחו. אז עוד הפעם, מי שקשה לו לעשות, שיעשה את זה יותר טוב מכלום. אבל לכתחילה אמרתי לכם מה צריך לעשות. זה היה לכתחילה. לא אמרתי לכם פעם אם הזכרנו קוגל, שהיה פעם הרב שנכנס לשחרית, שחרית של שבת לבית כנסת. נכנס לבית כנסת וראה מישהו נכנס למטבחון. תמיד יש מטבחון. נכנס למטבחון, חתך לו איזה סלייס ככה נדיב של קוגל. עכשיו אל תאכלו את זה, אתם יודעים איזה שמן שחור זה? לא יודע איך אנשים אוכלים את זה. זה שמן, זה ביצים, זה קמח, זה פחממות, זה הכל לבן. רק רע יש בזה, רק מה טעים? חם ומתוק. אז אם זה חם ומתוק, גם נס קפה זה חם ומתוק, אז למה צריך לאכול את זה? אבל פחממות זה מנחם, פחממות זה תמיד מנחם. בכל מקרה, ראה אותו, אכל ככה חתיכה נדיבה, איזה משולש ככה גדול, של לפני התפילה. אין לזה שיעור. לפני, אין לזה שיעור. לפני התפילה. אז בא הרב אומר לו, מיישיק, מה אתה עושה? אוכל את תנאי התפילה, אותי אשלחת אחרי גביך, ברכות דף י' עמוד ב', כיוון שאכל זה ובא לקבל על עצמו עול מלכות שמיים, מתגאה. מה אתה אוכל לפני התפילה קוגל? אז מוישי כזה צעק על הרב, הרב, מה אכפת לך שגם הקוגל יגיד נשמת כל חי? אז כל אחד מה שיכול, רבותיי, כמובן שזה בעייתי. עד כאן העניין הזה. טוב, לא הספקתי היום מה שהכנתי. מה? אז הזכרתי.
הזכרתי כבר, מושך באורלתו, רוק, מחשבה זכר, מחשבה נקבה וערעור. אז ממילא זה הבעיה. זה החמישה. טוב, בכל מקרה רבותיי, עד כאן ההקדמה, הייתי בטוח זה לוקח ל-10 דקות ואני מסיים. לא התחלתי, הכנתי לכם משהו, מה שהתחלתי שבוע שעבר, להסביר את העניין הזה של הקריאת שמע על המיטה, כמה היא חשובה גם לעניין התיקונים. זה מה שהתחלתי. טוב, מה שנספיק. אז קודם כל, אני רוצה לעשות סיכום, והיום בכלל, אני חושב שהיום כל השיחות האלה, אני חושב שכל הדיבורים האלה, רובם כבר אמרתי בשיעורים קודמים פה ושם, אבל כינסנו אותם לפונדק אחד, ואלה ידיעות נכבדות שלא בטוח שתשמעו אותם בכל מקומות, אז ברוך השם הדברים הסתדרו וקיבלו ביאור יותר טוב. רק מה, אני רק רוצה להסביר שדיברנו לפני, שזה עכשיו קשור לקריאת שמע על המיטה, שדיברנו שיש קראת שאדם עובר על איסורים, פוגם בפרצופים העליונים. יש עבירות של קראת שרבנו ארי לא אמר כמה צריך להתענות, מחלל שבת לא כתוב, וכל בעל תשובה הוא חילל שבת, מה אפשר לעשות? מה הוא יעשה? אחד כזה? אה? יש עוונות שלא כתוב. אז הרב יוסף שני בשדה תפוחים, הוא כתב כל מיני תיקונים לכל מיני עניינים, יש גם, יש לי גם התייחסות לגבי נשים, אבל ודאי שזה לא לשיעור, זה ודאי לא לשיעור. אז כל אחד תלך לרב שלה, ותשאל את הרב שלה מה היא צריכה לעשות. אבל באופן כללי, גם זה צריך לתת הדעת מה אישה עושה. גם היא עברה עבירה, ואומרת הגמרא במסכת כריתות בדף י', כיוון ששתיהם נהנים לפיכך שתיהם נידונים, אז גם אישה, וברוחות מספרות אנחנו מוצאים על ימין ועל שמאל סיפורים עם נשים שעברו ונידונו בכף הקלה. אז איזה תיקון היא תעשה? הרי כל התיקונים האלה הם לגברים ולא לנשים. אז בספר מעשה מרכבה שלי, בחלק שנקרא מרכבות הגמול, מרכבה י"ב שמדברת על כף הקלע, גלגל י"ז. שם הערכתי וכתבתי בעריכות גדולה מה אישה תעשה, שלא יבואו אליי נשים עם השאלות האלה עכשיו, שיצא הספר תקראו מה כתבתי. מי שחקרה עכשיו רוצה לדעת ועד שיצא הספר מה היא תעשה, היא לא יודעת מה היא תהיה בעולם, יכולה לקרוא מה שכתב הרב הלל, בשו"ת שלו, והיה שוויים בחלק ג' סימן י"ט וכף, היה לי דברים להעיר על מה שהוא כתב, והערתי, ולעניות דעתי יש הרבה מה להעיר, אבל עוד הפעם, כשיצא הספר תוכלו לקרוא את זה, וזה ממש לא שייך לעשות שיעור מה קורה, מה עם נשים שחטאו, ויש להם מה לתקן. בכל מקרה, רק להעיר שאם אישה חטאה עם נידה עם בעלה, זה היא לא צריכה סברות שלנו, יש לה את רבנו יוסף חיים, בספר שלו, לשון חכמים, בסימן למתת, שהוא מביא תיקון לאישה שחטאה עם בעלה, עם בעלה, שהייתה נידה וחזרה בתשובה. עניין מה שנשים בורות גם הם מזיקים, כמו שכותב כף החיים ברש למתת באור החיים, והמקור של זה דרושי הלילה של רבנו הארי בדרוש זיים, שאף נשים בורות מזיקים, לא יעונה אליך רעה ונגע לא יקרב באוהליך, אליך זה הזכר, באוהליך זה אשתך. אז גם האישה בורה מזיקים, אז איך היא, מה היא תעשה כדי לקעקע אותם? אז כמו שנדבר עכשיו, או כבר פעם הבאה, בעניין הקריאת שמע, כותב שהוא תורה לשמה, גם זה רבנו יוסף חיים, גם הוא כותב שמה שקריאת שמע על המיטה מועילה גם לאישה להרוג את המזיקים שהיא בראה. כמו שמועיל לאיש, כמו שמובא בזוהר, בלק רשות א', שמועיל לאיש להרוג את המזיקים, כמו שמביא הבן איש חי, פרשת פיקודי, שנה ראשונה, אות י' ג', כמו שמועיל לאיש להרוג, גם אישה צריכה לעשות קריאת שמע על המיטה, אין מיטה מהפשט, אין מיטה מהסוד, והערכתי בזה בשוט בחלק א', אור החיים סימן ז'. אז ממילא, לעניין מזיקים היא תקרא קריאת שמע, לעניין אם היא חטאה עם בעלה נידה, היא תעשה את התיקון של הבן איש חי בלשון חכמים סימן למתת. היום התקשר אליי אחד הקולגות שלי ממיאמי, אחד הרבנים, וביקש תיקון לאישה שעשתה הפלה. השם שמור, זה חמור מאוד, לפי הזוהר שמו דף ג', זה חמור מאוד, היא רצחה את הנפש. זה בעיה. אז בגלל הבעייתיות שיש לבוא ולדבר על נושאים כאלה ברבים, אז אני לא אגיד לכם מה התיקון שלה, אבל כל אחד, אז למה הזכרתי את זה? למה הזכרתי? שכל אחד יעשה חושבים על כל ההיסטוריה שלו, וילך לחכמים הנבונים, יגידו להם מה יעשה ישראל. כל אחד מה שיעשה, שילך ויבדוק ויעשה, נקה את עצמו מכל מה שהוא יכול לנקות את עצמו. מה שהוא לא זוכר, לא זוכר, אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו. אבל מה שהוא כן זוכר, שילך, ישאל, יבדוק, יתעניין, יעשה מה שהוא יכול, אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. בכל מקרה, העניין הזה של קריאת שמע על המיטה, כבר לא נראה לי שאנחנו נספיק את זה היום, אז אנחנו נעשה את זה שבוע הבא בלי נדר, ואז אני אסביר את זה יותר באורך וברוחב את כל הסוגיה הזאת, שהיא חלק בלתי נפרד מתיקונים.
זאת אומרת, כשאני אמרתי לכם שאדם שהוריד את הפרצופים העליונים למטה, שיש שתי סוגים של, שתי אופנים של פגימה. יש פגימה של פוגם בפרצופים העליונים, ואז את זה הוא יתקן אך ורק או בתעניות, או בגיהנם וכף הקלע וגלגולים. זהו זה. תשובה לא מספיקה פה. כי זה קריטות ומיטות בדין, והוא הוריד את הפרצופים העליונים, אז כמובן תשובה זה פשיטה. וכל מה שאמרתי עכשיו, וכל התיקונים האלה, שאדם לא ייגש לתיקונים האלה, אם הוא לא חזר בתשובה כמו שצריך. אם הוא עוד נופל בעבירות, אין לו מה לעשות שם. אם הוא לא שומר שבת, אין לו מה לעשות. אישה שלא מכסה את הראש, זה התיקון שלה לפני הכל. אישה שלא שומרת שבת, לא שומרת את הפה שלה, זה התיקון לפני הכל. טהרת המשפחה, זה התיקון לפני הכל. קודם כל שולחן ערוך. כל זה מה שאנחנו מדברים על חסידויות, למה רוב הרבנים לא מדברים על זה? למה זה איפה? אבל אני, ברוך השם, כבר 9 שנים מעביר פה שיעורים, ואתם כבר בשלים ומבושלים כבר לשמוע את הדברים האלה, אז אני אומר לכם את הדברים, וגם אני כל פעם חוזר ושונה וחוזר בשיעור הזה ובשיעורים הקודמים, שהתיקונים האלה הם דווקא לאנשים שהחזיקו בדת ובתורה הרבה זמן, ולא סתם כל מיני חדשים לבקרים באו ואחרי זה ייפלו. אבל בכל מקרה, יש שתי דברים. יש את התיקון של הפרצופים שהוריד למטה, ויש את הענפים שלהם. הענפים שלהם, כדי לתקן את זה, אתם זוכרים מה אמרתי? איך אני מתקן את הענפים שלהם, זה שהוא ייפטר מהעולם בקיצור ימים ושנים. אחד, מקבל מלכות מבית דין סמוך. 2, צעיר המשתלח. 3, יישאר לילה ער שלם. ואז הוא מתקן את זה שהוא לא ימות לפני הזמן. מחלוקת בבלי וירושלמי, מסכת ביקורים בירושלמי, דף ו' או דף י' א', מסכת במועד קטן בבבלי, דף כ"ח. מתי זה מיטת כרת? אם אני רוצה לתקן את הענפים האלה, זה מה שהוא יעשה. היום אין צעיר, אין בית דין סמוך, אז רק לילה שלם יישאר ער. מישהו אמר לי השבוע, בשם אחד הרבנים, שאני מאוד מחזיק ממנו, אבל זה טעות מרה שהוא אמר, שהוא אמר, מאוד מוכר, אני לא רוצה להגיד את השמות עוד הפעם, זה סתם מיותר. הוא אמר, אצלנו בקהילה אנשים חלשים, אז יישארו חצי לילה ער היום, חצי לילה ער ילמדו תורה היום מהערבית עד חצות, ילכו לישון, ולמחרת יבואו עוד הפעם ילמדו חצי לילה, וזה יעלה להם כאילו נשארו לילה שלם. אני משתומם איך בן אדם מוציא דבר כזה מהפה שלו. והנה ראיה מובהקת שהוא פוסק וגדול וחכם עם ספרים ורב של שכונה כאן בירושלים, והוציא דבר כזה מהפה שלו. איך? איך? הרי זה לא כתוב ברבנו הארי. איך אתה עושה טעות כזאת עם מרה? איך? יש פוסק ויש מקובל. ואמרתי לכם 1,000 פעם, יכול להיות שהוא יהיה גדול הדור בפסיקה, אבל בקבלה לא ידע בשוכבו ובקומו. לא ידע. מה אתם חושבים? שכולם יודעים את הכל? ויכול להיות שהוא מקובל, טרמנדס מקובל. עץ חיים ישר והפוך, 8 שערים ישר והפוך, שער הכוונות, פתח עיניים של השמן ססון, את הסידור, הכל הוא יודע. בהלכה, אם זה מוקצה או לא מוקצה, אין לו מושג בכלל. למה? זה התמקצע בזה וזה התמקצע בזה. להגיד דבר כזה שאתה לומד חצי לילה היום וחצי לילה מחר וזה בתיקון של קרט, לא יודע, לא רוצה להשתמש במילים חריפות, אבל אין זה אלא דברי נביאות. מה שאמר רבנו הארי, אתה בא ואתה כותב דבר כזה, ואני מחזיק מהרב הזה, עוד לקחתי ממנו הסכמה לספרים שלי. איך אפשר? אלה שהתחילו בהתחלה עכשיו שלא יעשו כלום, שעשו תשובה. אבל לבוא ולהבטיח לו שאם אתה לומד חצי לילה וחצי לילה זה תיקון קרת? מאיפה אתה מביא את זה? בכל מקרה, אתם תראו הרבה כאלה, רוקחים להם כל מיני דברים. זה בעיה, מה? אז הוא הזכיר, אז הוא הזכיר, אז אמרנו שכן, לפי הירושלמי כן, אבל אמרתי שלפי רבנו הארי הוא לא הביא את זה, אז אי אפשר. אז בשביל זה גם הזכרתי את אשכנזים, דיברנו על זה, איפה היית? כן. זה לא תיקון קרת. זה לא תיקון קרת, אתה יכול לכתוב תיקון קרת, אתה יכול לכתוב תיקון הכללי כנגד 1,000 טעניות, אתה יכול לכתוב מה שאתה רוצה לכתוב. יש מה כתב רבנו הארי, שער רוח הקודש, דף י' עמוד ב', זה מה שהוא כתב, זה מאליהו שקיבל ממטיפת הדרכיה לרחם על הדורות האחרונים שתקמנו את עצמם. מה שאחרים ממציאים, תהיו בריאים. אז עשיתי, אז כבר דיברנו ממתי עושים את התיקון קרת הזה של להישאר כל הלילה ערים. אז על להישאר כל הלילה הערים הזה, הרב מנצור סובר שזה מערבית עד עלות השחר.
שזה המון שעות ללמוד. עכשיו שזה לילה, עכשיו שזה חורף, בכלל. לכן, בחורף תעשו את התיקונים של התעניות, ובקיץ תעשו את התיקונים של הלילות. כי בקיץ הלילה קצר. אז ממילא השקיעה מתחילה, אני יודע, מה 8:30 נגיד, צאת הכוכבים 8:30. אז מ8:30 עד עלות השחר שהוא מאוד מוקדם, ב4 נגיד, אז לא יצא לך הרבה נורא. אבל עכשיו בחורף, אז צאת הכוכבים ב5, מ5 עד 5, 12 שעות ללמוד, זה קשה מאוד. אז פה בקיץ תעשו את התיקונים של התעניות, בחורף את התיקונים של הלילות, ברוך השם, קיץ וחורף לא ישבותו. ההפך, נכון. מה? אז בספר מחברת הקודש לרבי נתן שפירא, כתב שליל שבועות מתקן בכפל כפליים, שאלו בשבועות אנחנו שמים לזהיר אנפין את הכתר, וכתר אותיות קראת, וודאי שזה מתקן. ככה הוא כותב. אני, אם הייתי צריך להגיד מסברה, הייתי אומר לא, כי כל דבר שבחובה אינו בא אלא מן החולין. בלאו הכי אתה נשאר בליל שבועות, אבל אין לנו דברי קבלה, ואם קבלה נקבל, ואם כתב רבי נתן שפירא בעל המגלה עמוקו, דבר כזה בספר שלו מחברת הקודש, אז ודאי הדברים מועילים, וכן מתקן, מתקן כל הלילה. גם הושענא רבה. אבל בהושענא רבה אין את הטעם ששמים כתר לזהיר, אז אני לא יודע אם זה כן. אה? בסדר, כמה סרדה, לא עד כדי ככה מדקדקים, הלוואי היינו ככה מדקדקים. טוב, בכל מקרה, את כל הסוגיית ההמשך אנחנו נדבר בשבועות הבאים. מי שרוצה ספרים שלנו, USB דיסקים לזיכוי הרבים, נמצא אצל אהרון בחוץ, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות.